שלום כל תלמידי איזיווי, כעת נפתור את שאלה 20 מתוך הבנת הנקרא בפרק המילולי הראשון של מועד ספטמבר 2016. אז זאת השאלה השלישית של הבנת הנקרא, אנחנו מגיעים אליה אחרי שכבר קראנו את שתי הפסקאות הראשונות, כי השאלה הקודמת דיברה על הפסקה השנייה, אז אנחנו עצרנו איפשהו כאן. אז החוקרת קנדי טוענת כי העמדה שולטת בימי הביניים, ודומה לזו הרווחת כיום, הייתה שבילד שטרם מלאו לו 7 שנים יש לנהוג ברכות, אך במאות ה-16 וה-17 צידדה הדעה הרווחת במשמעת נוקשה למין הגיל הרך ביותר. אז טענה זו מתיישבת עם עמדתו של אריאס, עמדתו של סטון, עמדתה של שולמית שחר ועמדתם של חוקרים אחרים בשורה 19. אז שורה 19 זה בפסקה השלישית, עוד לא הגענו לשם, אבל אנחנו מבינים פה שמדובר על איזושהי טענה ש... מתיישבת עם עמדה של חוקר נוסף. אז דיברו על אריאס, כאן, דיברו על סטון, כאן, ובפסקה השלישית מדובר גם על שולמית שחר, ובשורה 19, כמו שיפנו אותנו, על חוקרים אחרים. אוקיי, אז בואו נראה מה כל אחד מהחוקרים האלה אומר, ונראה אם זה מתיישב עם הטענה, שאומרת שהעמדה השולטת בימי הביניים בדומה לזו הרווחת כיום, זאת אומרת שבימי הביניים הייתה איזושהי דעה שמסכימים איתה גם היום, שצריך לנהוג בילד ברכות, ואומרים שבמאות ה-16 וה-19 הייתה משמעת נוקשה כלפי הילדים. בואו נראה ממה חוקרים אומר את זה. אז נתחיל בלקרוא את מה שאריאס אומר. אז אריאס והמצדדים בו טענו כי בימי הביניים היה חסם של הורים לילדים מנוכר. אוקיי, אז אנחנו זוכרים שדיברו על ימי הביניים בשאלה ששאלו, ודיברו על זה שהיה יחס בדומה להיום, שבילד שטרם עלו לו 7 שנים יש לנהוג ברכות. ופה הוא אומר, בימי הביניים היה חסם של ההורים מנוכר. אז אריאס כבר אומר משהו מנוגד לטענה שאנחנו רוצים לדעת מי מתיישב איתה. אז אריאס לא מתיישב איתה, כי הוא כבר אמר משהו מנוגד על היחס בזמן ימי הביניים. בואו נסתכל על עמדתו של סטון. אז אנחנו ממשיכים. אחד מממשיכיו של אריאס, לורנס סטון, טען כי מכתבים שנשתמרו מן המאות ה-16 וה-17 משקפים את השינוי שחל, בין השאר בעקבות הירידה באחוזי התמותה. המכתבים נפתחים בכינוי חיבה, דוגמת ילדי היקר ולא בלשון רשמית כבעבר. אז הוא דיבר על המאה ה-16 וה-17, הוציא מכתבים שנכתבו בזמן הזה, והוא רואה שהמכתבים נפתחים בכינוי חיבה לילדים. אבל הטענה בשאלה אומרת אך, במאות ה-16 וה-17 צידדה דעה הרווחת במשמעת נוקשה למין הגיל הרך ביותר. אז סטון אומר שהוא מצא מכתבים שאומרים להפך, שאומרים שדווקא במאות ה-16 וה-17 היו מכתבים כינוי חיבה. אז הטענה בשאלה לא מתיישבת עם עמדתו של סטון. בואו נסתכל על תשובה שלו, שולמית שחר. אז נתחיל מתחילת השורה. ההיסטוריונית שולמית שחר קראה תיגר על התפיסה שלפיה חלה התקדמות רציפה לקראת גישה המתחשבת בצורכי הילד, והראתה שמבחינות מסוימות היו התיאוריות החינוכיות של ימי הביניים, זה מפה אנחנו כבר צריכים להתחיל להבין כי על זה שאלו, ימי הביניים קרובות יותר לאלה המקובלות בימינו, מי לאלה שפותחו במאות ה-16 וה-17. אוקיי, אז זה בדיוק מה ששולמית שחר אומרת, היא גם קוראת תיגר על התפיסה הזאת, אומרת שהיא לא מסכימה איתה, שלפי החלה התקדמות רציפה, והיא אומרת שבימי הביניים ובימינו אנו, היו גישות דומות יותר, ואילו במאות ה-16 וה-17 הגישה הייתה שונה לחלוטין, שזה בדיוק כמו שנאמר בשאלה, העמדה השולטת בימי הביניים בדומה לזו הרווחת כיום, אך, במאות ה-16 וה-17, ואנחנו כבר יודעים שההמשך שונה. אז שולמית שחר נראה שהיא אומרת דבר מאוד דומה לטענה שנמצאת בשאלה, אז אנחנו נבדוק גם את תשובה 4, אבל התשובה הזו נראית נכונה ביותר. תשובה 4, עמדתם של חוקרים אחרים, אז נקרא מתחילת השורה, חוקרים אחרים גורסים כי לא חלו שינויים מרחיקי לכת ביחסם של הורים לילדיהם במרוצת הדורות. אז לא חלו שינויים, זה לא מתיישב עם הטענה שאומרת שבימי הביניים היה יחס רך לילדים, וגם כיום זה נראה ככה, אבל במאות ה-16 וה-17 הייתה משמעת מוקשה. החוקרים האחרים הללו אומרים כי לא חלו שינויים מחיקי לכת, אבל
זה לא מתיישב עם הטענה שאומרת שדווקא כן חלו שינויים, ועוד נראה שאפילו הם מרחיקי לכת, כי מלנהוג ברכות ועד משמעת נוקשה, זה שינוי מרחיק לכת למדי. אז גם תשובה 4 נפסלת, תשובה 3 היא הנכונה.